שלום, נשים יקרות, מזמן לא כתבתי, אפשר להבין גם למה. רציתי אבל החלטתי להעביר הפעם מסר מצולם, קצר. כולנו נמצאים במציאות לא פשוטה בכלל, כולנו שומעות הרבה חדשות ומזדעזעות ממה ששומעות. כולנו יודעות שיש המון דברים שאנחנו לא יכולים לעשות, אבל אני ממליצה בשעה כזאתי לשנס מותניים ולראות מה כן אפשר לעשות. אני למשל נמצאת עכשיו פה בדרום, בבני דקלים. ירדתי עם בעלי לדרום כדי לעזור פה בחקלאות. נכון, לא כולכן יכולות לעשות את זה, מטופלות בילדים וכו', אבל שכל אחת מכן תחשוב מה היא יכולה לעשות, מה היא יכולה לעזור. מה כן אפשר לעשות בתוך כל המהומה הזאת, כמה שפחות חדשות, כמה שפחות ידיעות, כמה שיותר תפילות ועשייה. עשייה בעיניי זה דבר שמאוד מאוד מחזק. עשייה מחוץ לבית, עשייה בבית, לנסות לראות איפה אפשר לעזור. אנחנו במאמץ מלחמתי כולנו, וחסרות ידיים עובדות למשל בחקלאות, חסרים הרבה עזרה לתושבים, לאנשים של מגויסים. כל הזמן לחשוב, להיות יצירתיים, מה אני יכול לתת מעצמי עכשיו לכולם, וזה יעזור גם לך וגם למי שסובב אותך. כולנו פה ביחד, חשוב מאוד לבריאות שלנו. ודבר נוסף, אנחנו חייבות לחשוב על עצמנו, לאכול טוב, כמו שכתבתי, לישון טוב, ללכת לטיפול. אני מזמינה אתכם גם כן בטיפול מוזל לכל הבנות של הקבוצה פה, לטיפול במקום 250 ב-200 שקל. כרגע אני עוד לא כאן, אבל כשאני אחזור שבוע הבא, בעזרת השם, כל מי שבקבוצה הזאת תקבל 200 שקל את הטיפול במקום 250. טיפול עיסוי, משחרר, מרגיע, נשימות, דמיון מודרך, שמנים מרגיעים, מוזיקה שקטה, שעה כזאת של שפיות. וזה חשוב מאוד, ואף אחד שלא תרגיש לא נוח עם זה שהיא הולכת לעשות לעצמה דברים בזמן שיש מלחמה. זה לא קשור, אנחנו צריכות לשמור פה על עורף חזק, וזה עוד ייקח זמן. כידוע, המלחמה הזאת, אז צריכים נשימה עמוקה ולדאוג לעצמנו. נשיקות לכולן, בשורות טובות, ננצח.